שמחה גדולה לראות ברוך השם את הילדים מתעלים בתורה, ביראת שמיים, זוכים ללמוד תורה. תמיד כשבאים לפה, אני רואה תמיד, אפשר לראות על הפנים של ילד, אם הילד באמת לומד תורה ואוהב את התורה, הוא מתנהג כמו שיהודי שלומד תורה מתנהג. צריך לדעת, יש עוד הרבה בתי ספר, אפילו של יהודים, אבל אם בבתי ספר לא לומדים כל כך, לא מחשיבים כל כך בעיקר את התורה, אז רואים על הילדים, ההתנהגות זה התנהגות אחרת. יש התנהגות של ילד שלומד תורה, יש התנהגות של ילד ברחוב. Le Rav dit qu'il a un très grand plaisir de voir les enfants de cette école grandir chaque année, grandir de plus en plus dans la Torah, dans la crainte d'Hachem, et que il voit en particulier chez vous quelque chose de spécial sur vos visages. Parce que sur le visage de quelqu'un, on peut voir comment il est proche d'Akadosh Baruch Hu. Et le Rav dit qu'il voit une différence entre les visages que vous avez ici dans cette école, que ce qu'on voit parfois auprès d'autres enfants. Parce qu'il y a une grande différence entre un enfant qui s'investit dans la Torah, dans la crainte d'Hachem, que les autres enfants qu'on trouve dans la rue et qui ne se comportent pas forcément de cette manière-là. ילד שלומד תורה, הוא לא רק לומד מה שאחרים לא לומדים. מי שלומד תורה הוא מדבר אחרת. השפה שלו היא שפה נקייה, הוא לא מדבר מילים שמדברים ברחוב. הוא מתנהג אחרת. תורה היא משנה את הבן אדם. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה לא רק בשביל ללמוד עוד הלכות. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, כי מי שלומד תורה, החיים שלו זה חיים אחרים. ואת זה מתחיל מגיל הילדות. שמתחילים ללמוד בגיל קטן, שמתחילים ללמוד א' בייס וחומש ומשנייס וגמרא אחרי זה. שילד מתרגל מאז שהוא ילד לחיות ולנשום אוויר של תורה, אוויר של קדושה, אוויר של מצווס, אחר כך כל החיים שלו זה חיים אחרים. מי שלא גדל בזה לא יכול להבין ולהרגיש את זה. זה דברים שצריך לנשום את זה מאז שילד נולד, בפרט מאז שהוא בא לחדר. Un enfant qui étudie la Torah, c'est pas simplement un enfant qui étudie autre chose. Le fait d'étudier la Torah, ça lui permet d'acquérir quelque chose de très particulier, à la fois au niveau de sa manière de parler. Il ne va pas être parlé comme n'importe qui, il ne va pas dire n'importe quoi. Sa manière de se comporter, il va se comporter différemment que ceux qui n'ont pas grandi dans la Torah. Et c'est de cette manière-là que vous avez une chance particulière de pouvoir être dans une école où, justement, on met beaucoup l'accent sur le fait d'apprendre la Torah et de pouvoir se comporter et parler comme la Torah nous enjoint à le faire.
ולכן, ילד שזוכה ללמוד תורה, הוא צריך להיות גאה בזה. הוא צריך לדעת, אשרינו, מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו, להיות ממש גאה שאני זוכה ללמוד תורה קדושה, וזה החיים שלי, זה החיים שלי, וזה רק בשביל זה אנחנו נמצאים פה בעולם הזה. אם לא תורה, אין עולם. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. זאת אומרת, כל מה שמחזיק את העולם זה רק התורה. רק ההבל פיהם של תינוקות של בית רבן. ילד בא לחדר בבוקר, והוא בא והוא לומד, והוא אומר בפה שלו את המילים של החומש, של המשנה, של הגמרא. זה מה שמחזיק את כל העולם. בלי זה אין עולם בכלל. Quand vous étudiez la Torah, vous devez être fier, ressentir une grande fierté, une grande joie qu'Akadosh Baruch Hu vous a permis de le faire. Lorsque Hachem a créé le monde, il a créé pour la Torah. C'est avec la Torah elle-même que le monde continue à exister. Et comme Chazal nous dit, pas seulement la Torah, mais en particulier la Torah des enfants. À chaque fois que vous exprimez quelque chose, que vous dites des paroles de Torah, que vous étudiez le Chumash, la Mishnah, la Gemara, même lorsque vous apprenez l'Aleph-Bet, chaque mot qui sort, chaque son qui sort de votre bouche, eh bien c'est sur cela que le monde repose. ברוך הוא יעזור, שתזכו באמת, שיהיה לכם תמיד אהבת תורה, שיהיה לכם חשק לתורה הקדושה, שתבינו את התורה, בעזרת השם, שההורים שלכם יראו מכם הרבה נחס וקדושה, ההורים והמורים, ויראו כל אחד ואחד שיראו עליכם, זה הילדים שלומדים בתלמוד תורה החשוב פה. Le Rav vous souhaite que vous puissiez toujours avoir un désir de pouvoir continuer à grandir dans la Torah, d'étudier la Torah, et que vous puissiez comprendre et acquérir la Torah de manière telle à ce que vos parents puissent être fiers de vous que vous grandissez dans la voie de la Torah, et que vous puissiez être une lumière que tout le monde va voir autour de eux, que vous pourrez se ressentir, que vous êtes vous-même en train d'éclairer ceux qui sont autour de vous. בעזרת השם, שתזכו תמיד להתעלות עוד ועוד, תתברו בחדר, תלכו לישיבה קטנה שלומדים תורה, בעזרת השם אחר כך תמשיכו ותגדלו בתורה וביראת שמיים, שיראו מכם עם הילדים האלה שיזכו עם ארץ השם ללכת לקראת משיח צדקנו במהרה בימינו. Que vous puissiez continuer à grandir et bien apprendre, et puis après l'école, rentrer à Yeshiva Ktana, Yeshiva Gdola, continuer à étudier la Torah, à comprendre la Torah de plus en plus. De manière que Be'ezrat Hashem, Akadosh Baruch Hu nous envoie venir biyameinu Mashiach. עשו שינוי בשביל הילדים. כל שנה הטיש היה בבית כנסת של הדס ישראל. בשנה שעברה הגיעו הרבה ילדים, ולא היה מקום. ובשנה בשביל זה שילוב באמץ השם הטיש יהיה 845 ברמב"ם. סבלום. בעזרת השם, אני מאוד אשמח שהילדים יבואו להתרומם עם ההורים ביחד, להתעלות, להרגיש את הקדושה של שבס קודש, להתרומם, לשמוח עם שבס קודש. כמובן שבאים דבר כזה, זה לא לשחק, באים בשביל להתעלות, בשביל שירות ותשבחות, לדעת שאנחנו נבין איזה מתנה כמתבוך הוא נתן לנו כשנתן לנו את שבס קודש, בשביל הילדים במיוחד אצלנו. Rav, chaque année, il organise un tiche auquel vous êtes conviés, vous êtes invités, vous et vos familles, et pour qu'il y ait assez de place pour les enfants, parce que Baruch Hashem, ils sont très nombreux, et on espère qu'ils seront encore très nombreux, eh bien le tiche aura lieu
vendredi soir dans la salle Blue. Et vous êtes tous invités, ainsi que vos parents, pour pouvoir chanter des Zmirot de Shabbat, pour écouter des Divrei Torah, et pouvoir grandir dans la Kedusha de Shabbat, et que ça puisse être une expérience, une grande élévation pour chacun d'entre nous. À 20h45. Ce sera à 8h45.